אנחנו צריכים להשלים היום את ענייני ההלל שבהם פתחנו בשבוע שעבר עם כמה קושיות ולא מספיק תשובות. אז נתקדם עם זה היום, לפחות להבין את ליבת ההלל, גם אם לא את ההלל כולו, אבל את ליבת ההלל אנחנו נצטרך לפצח. אני רק רוצה לשאול אם אתם שומעים אותי טוב, כי יש לי איזה בעיה עם המיקרופון, אני רוצה לדעת אם שומעים בסדר? בסדר, יופי, יופי, טוב, הייתה זה באשר של המיקרופון, רציתי לוודא שהוא הכל בסדר. טוב, אז אני רוצה לתת איזה תזכורת קלה למה שעשינו בשבוע שעבר, בשלוש נקודות של תזכורת, ומשם להתקדם הלאה. נקודה הראשונה של תזכורת, עשינו הבחנה בין הלל להודאה. שתי מילים שלפעמים נשמעות מילים נרדפות באוזנינו, אבל דיברנו על הבחנה ביניהם, אני אחדד את ההבחנה ביניהם בעוד רגע בעזרת פסקה מהרב סולובייצ'יק. נקודה שנייה שעליה דיברנו הייתה על ליבת ההלל, גם על זה אני אזכיר מה המושג הזה של ליבת ההלל, כינוי שאני מציע בהקשר של ההלל. נקודת תזכורת שלישית תהיה שההלל מורכב מפסוקי בקשה, ופסוקי שבח והודאה. כלומר, אנחנו רגילים שעלה נאמר באירועים שמחים, חנוכה, פורים, חגי ישראל, מדאורייתא ומדרבנן, וגם חגי ישראל של חכמי דורנו, יום העצמאות ויום ירושלים, אבל מעניין שיש שם לא מעט פסוקי בקשה, ואנחנו נעסוק בהם היום וננסה להבין מה הם עושים בחנוכה, על מה יש לבקש בחנוכה, צריך להודות ולהלל. אז נעבור תזכורת תזכורת. תזכורת ראשונה לגבי להלל ולהודות, גם על הניסים אנחנו אומרים יום יום בתפילות ובברכת המזון, להודות ולהלל, וראינו שיש כאן בהלל שלנו שישה מזמורים, כאשר בחמישה מהם השורש להלל מופיע 10 פעמים ביחד. כלומר, מקופיות ג' עד קופיות ז', 10 פעמים להלל, חוץ מקופיות ד', ששם באמצע אין בו את השורש להלל, אם כי וללא ספק דוגמה קלאסית להלל, בלי לומר את המילה הלל. בעזרת השם נדבר עליו עוד בעתיד, לא היום. מזמור קופיות ח' הוא המזמור שבו מופיע השורש להודות, הודאה מופיע 5 פעמים, ואכן הוא ללא ספק מזמור של הודאה. אם כי אמרתי, הזכרתי בחטף שבוע שעבר, והיום נרחיב על זה, שבמזמור קופת ז' לך יסבח זבח תודה מופיע, יש גם לשון תודה, סליחה, בתוך מזמור שהוא מזמור של הלל, ובתוך רצף של 5 מזמורים של הלל. מה המשמעות ההודאה בתוך רצף ההללויה? אנחנו נצטרך לפענח את זה היום. ובהקשר הזה של להלל ולשבח, או להלל, לשבח ולהודות, אני רוצה להביא פסקה נפלאה של הרב סולובייצ'יק, שאבא שלי הראה לי אותה אחרי השיעור הקודם, מתוך ספר שנקרא הררי קדם, ספר שכתב תלמיד של הרב סולובייצ'יק, הוא סיכום של שיעורים של הרב סולובייצ'יק, וכאן הרב עוסק בענייני הלל והודאה, בתפילות שונות במהלך השנה. לא הבאתי את הפסקה במלואה, יש כאן עריכות דברים לפני, ושווה לעיין בעניין השלם כולו, אבל בואו נראה מה כותב פה הרב סולובייצ'יק. בני באמירת ההלל יש בית עניינים, שבח והודאה. עכשיו, המילה שבח זה גם כמו המילה הלל, להלל ולשבח אל מילים נרדפות, דרך אגב, כל מקום שכתוב בתהילים הלל, או כמעט כל מקום, לא בדקתי את כולם, התרגום מתרגם שבח. זה התרגום של הלל בארמית של המתרגם של תהילים. אז הלל ושבח זה צמד אחד, והודעה זו מילה אחרת. מסביר הרב סולובייצ'יק, בכל אמירת ההלל היינו שבח, שמשבחים ומהללים את השם באופן כלל, באופן כלל הכוונה היא באופן כללי, לא באופן ממוקד, ואילו באמירות הודו להשם כי טוב, היינו הודעה, הודו, זו הודעה. ומעטה להמבואר, בכל אמירת ההלל, שהוא שבח, כאין פסוקי די זמרה, יש למרו בנחת ובנעימה, אבל כשאומרים הודו, שהוא הודעה פרטית על מה שעשה השם לכל יחיד ולכל ישראל, בזה יש לשיר ולנגן כמזמור לתודה.
וכן היו שרים בבית המדרש של הגר"א, כשאומרים הודו, וכן המנהג. אומר הרב סולובייצ'יק, יש הבחנה פה בין להלל ולשבח באופן כלל, באופן כללי, לבין הודעה פרטית, או הודעה לאומית גם של העם, אבל הודעה ממוקדת על אירוע שבו השם הצילנו. ואומר הרב סולובייצ'יק, ההבחנה צריכה להיות גם בשירה. כשאומרים הלל ושבח, אומרים את זה בנחת ובנעימה. כשאומרים תודה, צריך לשיר את התודה. הוא הביא לפני כן, מוקדם יותר כאן, באחת הפסקאות הקודמות, אמירה שצריך לשיר את מזמור לתודה. וכאן, כיוון שזה תודה, בשונה משאר פסוקי די זמרה, שהם הלל ושבח. הוא אומר, גם בבית מדרש של הגר"א, לא היו שרים, היו ליטאים, לא שרו יותר מדי בהלל, אבל כשהגיע להודו, אז שרו. הליטאים הסכימו לשיר בהודו, כי זו אמירת תודה, ושם צריך את השירה. ממשיך הרב סולובייצ'יק ואומר, וכן הוא להדיה בילקוט שמעון ישיר השירים, השמיני את קולך, זה הלל, כי קולך ערב, והודו להשם. אז יש להשמיע את הקול בהלל באמירה, אבל קולך ערב, שזו שירה, זה רק בהודו. והוא גם מביא מסורת מסבו, ובביתו של הגר"ח, רב חיים מבריסק, בליל הסדר היו שרים מהודו והלאה. אז זה מעניין, הבריסקאים שרו על פי ההלכה. ההלכה עיצבה הכל, כולל את הרגשות. אז יש רגש שמתאים להלל ושבח, יש רגש אחר שמתאים להודעה, ושרים על פי הרגש הראוי לכל שלב ושלב. ממשיך הרב לפסקה האחרונה ואומר, וזהו הטעם במה שיש לומר מזמור לתודה בנגינה, כאן זה רעיון מאוד יפה, דכל השירות עתידות להיבטל חוץ ממזמור לתודה. והיינו, דכל השירות הם שבח גריידה, שבח בלבד, ושבח פירושו שעומדים מרחוק, ומעריצים ומהללים גבורתו של פלוני. מה שאין כן מזמור לתודה, היינו הודעה שפירושו שעומדים תוך מחיצתו, ומודים לו על מה שעשה. ולעתיד לבוא נהיה בקרבת המלך, ונראה את כל הטובות שעשה לנו, ונודה לו. הודעה יש לומר בנגינה, מה שאין כן שר פסוקי די זמרה, אין בהם הודעה, אלא שבח בעלמא, ולזה סגי בנעימה. אומר הרב סולובייצ'יק, ההבחנה הזאת בין עמידה מרחוק או עמידה במחיצתו. כלומר, אם אני עומד בריחוק מהקדוש ברוך הוא, ואני אומר, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הקדוש ברוך הוא בחר בעם ישראל, עשה לנו ניסים, אני משבח אותו על דברים שונים שהוא עשה מרחוק. או האם אני עומד בתוך מחיצתו, והעמידה בתוך מחיצתו, בקרבתו, שם אני, זה הרגש שפועם באדם בה, הודעה, באמירת התודה, לכן גם ראוי לשיר אותה. אז חידדנו פה קצת את ההבחנה בין הלל להודעה, בעקבות הרב סולובייצ'יק, ופה אני חוזר לעוד נקודה שצריך לוודא שאנחנו נמצאים בה כדי להבין את השיעור של היום. קטו וקטז, חילקתי אותם בצבעים פה, כיוון שאת החצי הראשון אנחנו מדלגים. כשאומרים הלל בדילוג בראש חודש, בחול המועד פסח, ובשביעי של פסח, אז את החצי הראשון של קט"ו והחצי הראשון של קט"ז מדלגים. אומרים רק את החצי השני של כל אחד משניהם. וכאן אנחנו קינינו שבוע שעבר את שלושת המזמורים האלו, קט"ו, קט"ז וקט"ז, בתור ליבת ההלל. הכינוי הזה נבע מתוך ההתייחסות של הגמרא אל המזמורים האלו, שהגמרא, כשהיא מדברת על ההלל, היא עוסקת המון, בלא לנו השם לא לנו, שזה תחילת מזמור קט"ו, כלומר כשאמרה שואת מי אמר את ההלל, ויש דעות רבות, אז אומרים, מי אמר את ההלל, השאלה היא מי אמר את לא לנו השם לא לנו. כי זה ההלל, שם זה מתחיל בעצם, קט"ג, קט"ד, זה מבוא, הקדמה, חשובים מאוד, אבל ליבת ההלל זה קט"ו והלאה. ובהקשר הזה ראינו את חזקיה בגמרא. חזקיה בגמרא אמר לנו, שבמענה לשאלה שקיבלה כמה תשובות בגמרא, הוא ענה תשובה משלו שבה אנחנו מתמקדים. הגמרא שאלה אם יש את הלל הגדול, מזמור קל"ו, שיש בו 26 פעמים, הודו להשם, כי טוב, כי לעולם חסדו, לא רק חמש, כמו בקי"ח שלנו, יש 26 פעמים, כי לעולם חסדו, למה אומרים את ההלל שלנו? מתוך שלל תשובות הגמרא בחרתי תשובתו של חזקיה, שאני חושב שהוא מאוד מאוד כולל לפשט הפסוקים פה. הוא אומר, בהלל שלנו יש את ירדתן של צדיקים לכבשן האש ועלייתן ממנו. והוא לוקח ארבעה פסוקים בהלל ומתמקד בהם. שני הפסוקים הראשונים של קט"ו הם בעיניו ירידתם של הצדיקים לכבשן האש,
כשחנניה, מישאל ועזריה ירדו לכבשן האש, נבוכדנצר זרק אותם לשם, הם אמרו, לא לנו, השם לא לנו, כמו אנחנו מתפללים, אבל לא עבורנו באופן אישי, אלא לשמך אתן כבוד, על חסדך, על עמיתך, למה אמרו הגויים מעיני אלוהיהם? זו הייתה הזעקה שלהם כשהשליחו אותם לכבשן האש, ועמד להיות חילול השם נורא, שאותם שלושה צדיקים שלא השתחוו לפסל, ירצחו, יוצאו להורג. אז הם מתפללים, לא רק השם תציל אותנו באופן אישי, חנניה, מישאל, עזריה, אלא לשמך תן כבוד. למה יאמרו הגויים מעיני אלוהים? אומר חזקיה, את זה הם אמרו בירידתן. בעלייתן מכבשן האש, כשנעשה להם נס, הם יצאו משם בשלום, אז הם אמרו את הללו את השם כל גויים, את מזמור קוף י' ז', שני הפסוקים שלו, שכבר ראינו כיצד הם מנוגדים זה לזה. בשני מופיע חסד והאמת של השם. אלא שבקוף ת' יש בקשה שהשם יממש את החסד והאמת. לעומת קוף י' ז', ששם יש הודעה על זה שהשם מימש בעולם את החסד והאמת. ויש קריאה לגויים, שהגויים יעללו את השם כי הוא עשה את חסדו ואמיתו עם עם ישראל. המהפך הזה שמתרחש מתחילת קוף ת' לקוף י' ז', הוא עיקר הדיון שלנו היום. הניסיון להבין מה קורה כאן בליבת ההלל. והטענה שלי היא שחזקיה ראה פה משהו מאוד עמוק בפסוקים, שצריך לעמוד עליו. ומיד נרחיב בראייה של חזקיה את פסוקי ההלל. רק הקדמה האחרונה שהיא תזכורת לשיעור הקודם, שאלנו, גברה שאלה מי תיקן את ההלל, וחכמים אמרו, נביאים שביניהם תיקנו לישראל, שאומרו אותו על כל פרק ופרק, והכל צרה וצרה שלא תבוא עליהם, ולך שנגלים אומרים אותו על גאולתן, אנחנו בעקבות הרב שטיינזלץ, שזה בעקבות הרשב"ם, ובארנו שיש אמירה על כל פרק ופרק, שזה כל ראש חודש וכל חג, כל זמן שקבעו בלוח השנה את ההלל. אבל יש גם הלל שאומרים אותו כשיש צרה. ואומר הרב שטיינזלץ, יש פסוקי צרה, וכשיש צרה, אז צריך לומר את פסוקי הצרה שבהלל. וכשנגלים, אומרים את פסוקי ההודעה שבהלל. ואמירה הזו שיש פסוקי בקשה, זה הדבר שחשוב לענייננו כשניכנס עכשיו לעומק ליבת ההלל. אז הבא וניכנס לפסוקים עצמם, כשיש לנו את שני פסוקי הפתיחה, שני פסוקי הסיום של הליבה, ובמרכז את מזמור קופתת וו וקופתת זין. קופתת וו פותח בשלושת הפסוקים האלו, שכבר עסקנו בהם, אבל בואו נעמיק בהם. לא לנו, אדוני לא לנו, כי לשמך תן כבוד, על חסדך, על עמיתך. למה יאמרו הגויים עיני אלוהיהם? ואלוהינו, והשמיים, כל אשר חפץ עשה. כלומר, איך הגויים מעיזים לומר יהיה אלוהים, ואלוהינו ושמיים כל אשר חפץ עשה, ומיד נראה כיצד אלוהי הגויים הם כסף וזהב, מעשה ידי אדם וכו'. אבל יש כאן חילול השם נורא. החילול השם הזה, לשמך תן כבוד, שהוא היסוד כאן, עולה בעוד כמה וכמה מקומות בתנ״ך, ואני רוצה לרגע בהבלחה, לקפוץ לכמה מקומות בתנ״ך, להרגיש את הזעקה הזו של חילול השם. ובמדבר, משה רבינו, תחילתו של עם ישראל, שנה שנייה שעם ישראל במדבר, שנה ומספר חודשים אחרי יציאת מצרים, חטא המרגלים. ושם משה מתפלל, ואחד הטיעונים המרכזיים בתפילה, זה הטיעון שהגויים יאמרו, מבלתי יכולת השם להביא את העם הזה לארץ אשר נשבע להם וישחטם במדבר. ואתה יגדל נכוח השם כאשר דיברת. משה בא ואומר, הדרך שבה הגויים רואים את אלוקי ישראל היא קריטית. זה נכון שלעם ישראל מגיע עונש. ואולי הוא צריך להיות מושמד במדבר ודור אחר ייכנס לארץ, משה יקים את העם החדש. אבל אז יהיה חילול השם. הוא אומר השם, טוב, קיבלתי את הטענה הזו, הטענה הזו חזקה. 40 שנה במדבר, הדור אחות הימות, הדור החדש ייכנס לארץ. הטענה הזאת שהגויים יאמרו מבלתי יכולת השם היא טענה שמתקבלת אצל הקדוש ברוך. מקום נוסף הוא בשמואל, מקום מאוד בולט בעניין דוד. דוד, עוד לא דוד המלך, אלא דוד הנער, שיוצא למערכות פלישתים כדי להביא הספקה לאחיו, אבל נקלע שם ללב האש, והוא זה שהולך ללחם נגד גוליית. אומר דוד, ויום הדוד אל הפלישתי, אתה בא אליי בחרב, ובחנית, ובחידון, ואנוכי בא אליך בשם אדוני צבאות, אלוהי מערכות ישראל, אשר חירפת. גוליית מחרף את הקדוש ברוך הוא בעצם בא ואומר, אם אני מנצח אתכם,
זה אלוהי שניצחו את האלוקים שלכם. ולכן דוד ממשיך כאן בהמשך ואומר, וידעו כל הארץ כי יש אלוקים לישראל, כי להשם המלחמה. וברוך השם, קידוש השם גדול, מתרחש שם. אמירות דומות יש ביחזקאל לגבי הגאולה העתידה. וישפוך חמתי עליהם על אדם אשר שפכו על הארץ וגליליהם תמאוה, ואפיץ אותם בגויים, ויזהרו בארצות כדרכם, וחלל אותם שפטטים, ויבואו אלוהים אשר באו שם ויחללו את שם קודשי. מה חילול השם? כשבאו ישראל אל הגויים לגלות, אומר יחזקאל, באמור להם, עם השם אלה, ומארצו יצאו. הגויים אומרים, רגע, זה העם של השם ומארצו יצאו? זה חילול השם. ויחמול על שם קודשי אשר חיללו בית ישראל בגויים אשר באו שמה. אומר יחזקאל, הקדוש ברוך הוא יציל אותנו, למה? בגלל החילול השם. בגלל שהגויים אומרים, רגע, רגע, מה קורה כאן העם של ישראל, של אלוקי ישראל? העם הזה מפוזר בעולם? זה חילול השם. מקור נוסף בנחמיה, עם ישראל במצוקה ביטחונית, ונחמיה מדבר על החרפה שאנחנו נמצאים בה אל מול הגויים, שזה עוד ביטוי שהופיע גם אצל דוד, גם בנחמיה, כביטוי לחילול השם. והפסוק האחרון בהקשר הזה, כאן עוד מרגע נראה עוד כמה פסוקים מזווית אחרת על חילול השם, אבל הוא פסוק מישעיהו, שהגמרא מצטטת. ראינו שהגמרא ציטטה כמה וכמה פעמים את דברי ישעיהו, למעני, למעני אעשה. וכאן נראה את ההקשר שם, אומר הקדוש ברוך הוא לישעיהו, למען שמי אעריך אפי, אעריך את כעסי, ותהילתי אחתם לך לבלתי אחריתך. אחתם לשון חותם, כמו אף חותם כעס, ממשיך ואומר, למעני, למעני אעשה, כי איך יחל וכבודי לאחר לא אתן. כלומר, השם עושה, אני אעשה למעני, כי איך יחל, איך יחילו לשם, את כבודי לאחר לא אתן. אנחנו רואים איך הטיעון הזה, מימי משה, לימי דוד, לישעיהו, ליחזקאל על הגאולה העתידה, לנחמיה בתחילת בית שני, וגם משורות תהילים שלנו, מתפלל תפילה דומה. ועוד הקשר שזה מופיע, זה הביטוי הספציפי של, למה יאמרו הגויים עיינה אלוהיהם? זה מופיע אצלנו, זה מופיע בתהילים עין ת', בהקשר של למען שמך, וכבוד שמך, ויוודא שמך, וחרפתם אשר חרפוך, ממש ריכוז של כל הביטויים שם, שקשורים לחילול השם. גם בתהילים אמת פעמיים חוזר, חוזרת האמירה הזאת, באמור אליי כל היום יהיה אלוהיך, כך אומרים הגויים, לבני קורח, צריך מסכים לבני קורח, והם זועקים אל השם בתפילה. גם בספר מיכה, יש לנו אמצע בית ראשון, את האמירה, ותראה אויבתי ותחסי אבושה, האומרה אליי, היו השם אלוקיך. מה שם אומר, ברגע שתעזור לנו, אז האויבת שלי תחסי אותה בושה, כי היא כל הזמן אומרת לי, היה אלוהיך. ועכשיו תחסה אותה בושה. כך גם ביואל, הוא אומר, אל תיתן נחלתך לחרפה למשול במגויים, למה יאמרו והאמן יהיה אלוהיהם? והביטוי האחרון בהקשר הזה, תפילת על הניסים, ולך עשית שם גדול וקדוש בעולמך. שם גדול, שמך הגדול, לשמך תן כבוד, כל הביטויים האלה של חרפה, של כבוד שמך, של יוודא שמך, למען שמך, חרפתם, והביטוי, למה יאמרו הגויים עיני אלוהם, מופיע בכמה וכמה מקומות בתנך, בזעקה אחידה. וכאן אנחנו ניגשים אל הזעקה אצלנו, וניגשים למזמור קופתת וב, ופה יש לכם בדף, מופיע גם במצגת, המזמור בשני טורים, שני בתים. החלוקה פה היא, על פי חלוקת חז"ל, על מה מדלגים ועל מה לא מדלגים. הטור הימני, זה הטור שעליו אנחנו מדלגים בראשי חודשים. ואת הטור השמאלי תמיד אומרים, אבל נזיז הצידה את הביטוי מדלגים, והבה ונראה את המזמור. ראינו את שלושת הפסוקים הראשונים, עד פסוק ג' ואלוהינו בשמיים, כל אשר חפץ עשה, ולעומתו עצביהם, הפסילים שלהם, כסף וזהב, מעשה ידי האדם, פה להם ולא ידברו, עיניים להם ולא יראו, אוזניים להם ולא ישמעו, אף להם ולא יריחון, ידיהם ולא ימישון, רגליהם ולא יהלכו, לא יהגו בקרונם. יש כאן זעקה של שבע שורות, של שבע לא, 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 הם חסרי ערך, אבל הם מנצחים אותנו, וזו הזעקה לקדוש ברוך הוא. ואז מגיעה זעקה מנהמת ליבו של המשורר, בפסוק ח', כמוהם
יהיו עושיהם, כל אשר בוטח בהם, כל מי שבוטח בפסלים, שיהיה כמו פסל, שפה להם ולא ידבר, עיניים להם ולא יראו וכו'. יש כאן זעקת כאב, תשמיד אותם הקדוש ברוך הוא. והוא חותם בפנייה עכשיו אל העם. ויש כאן מעברים בפניות, כל כמה פסוקים, בפסוק א' זה לא לנו השם לא לנו, כי לשמחה תן כבוד. אבל עצבן כסף וזהב, פן להם לא ידבר, הוא נראה לי שזו איזושהי זעקה לחלל האוויר. זה לא פנייה אל הקדוש ברוך הוא. ואז בפסוק ת' הוא פונה אל עם ישראל. ישראל, בטח באדוני, עזרם ומגינם הוא. בית אהרון, ביטחו באדוני, עזרם ומגינם הוא. יראי אדוני, ביטחו באדוני, עזרם ומגינם הוא. הצורך כאן בביטחון, עזר ומגן, ביטחון, עזר ומגן, ביטחון, עזר ומגן, שלוש שורות, זהות כמעט, מראה איזו מצוקה ביטחונית קשה מתחוללת סביב המשורר, והמצוקה הביטחונית הזו הופכת להיות מצוקה רוחנית. זו לא רק מצוקה לאומית של בעיה קיומית, פיזית של עם ישראל שנמצא תחת מתקפה. יש כאן שאלה רוחנית כבדת משקל, שהיא מטרידה אותו כאן, לא לנו, שם לא לנו כי לשמחתם כבוד. החצי הזה של המזמור כל כך לא מתאים להלל ולשבח. איפה להלל ולשבח פה? זו זעקת כאב. אפשר להבין למה מדלגים עליה בראשי חודשים? באמת היא לא מתאימה להלל ולשבח, אבל למה אמרנו אותה הבוקר? הוא שר ימי חנוכה. נחשוב על זה, נסביר את זה עוד מעט. אבל עכשיו נעבור למה קורה בעקבות ההצלה, לבית בית. בית בית זו אווירה אחרת לגמרי. אמרנו לא פעם על כך שבלימוד תהילים צריך להרגיש את האווירה של ההלל, את האווירה של הבקשה, את האווירה של הזעקה, ופתאום כאן, במעבר מפסוק י' לפסוק י' בית, מהפך באווירה. אדוני זכרנו, יברך, יברך את בית ישראל, יברך את בית אהרון, יברך יראי אדוני, הקטנים עם הגדולים, יוסף אדוני עליכם, עליכם ועל בניכם, ברוכים אתם לאדוני, עושה שמיים וארץ, השמיים, שמיים לאדוני, והארץ נתן לבני אדם. לא המתים יללויה, ולא כל יהודי דומה. ואנחנו נברך יה, מעתה ועד עולם, הללויה. בית בית, כמעט כולו, למת פסוק י' ז', הוא בית שנאמר עם ברק בעיניים. נאמר מתוך שמחה, ברכה, ברכה הדדית. הברכה בתחילה היא ברכה שהשם מברך אותנו, כך בפסוק י' ב' וי' ג' וט' ו', ואילו בפסוק י' ח', אנחנו מברכים את הקדוש ברוך הוא מעתה ועד עולם. אז כאן ברכה הדדית נראה מצוין. איך זה קשור לבית הראשון? ואיך זה קשור לפסוק י' ז', לא המתים מהללויה ולא כל יורדי דומה, לאלו מתים מדובר, מי הם אותם יורדי דומה? יורדי דומה זה יורדי קבר. מה הם עושים פה בבית של ברכה? ואני חושב שצריך להיכנס כאן לתוך הסיטואציה המתוארת. יש כאן סיטואציה של מצוקה ביטחונית קשה, שצריך את הביטחון בהשם, צריך עזרם ומגינם, ובבית בית חל המהפך. אני מדמיין לעצמי משהו שאני קצת מאסס אם לומר אותו, כי לא חוויתי אותו כמו שאתם חוויתם אותו. וזה מלחמת יום כיפור. הייתי ילד קטן. יש לי חוויות של ילד ממלחמת יום כיפור. אבל ממה שקראתי ושמעתי, אני קורא את המזמור הזה וחווה משהו של אותה מלחמה. את בית א' כתיאור של המצוקה הקשה. יש מצוקה ביטחונית נוראית. ומי שנלחם שם, ומי שנמצא בעורף, ויש לו גם עומק אמוני, הוא לא רק בשאלה של הטנקים או המטוסים או חיל הרגלים, שזה קריטי, בלעדיהם לא ננצח, אבל לא דבר, קריטי זה הקדוש ברוך הוא. וישראל בטח בהשם, עזרם ומגינם, ובית אהרון בטחו בהשם. הצורך הזה בביטחון, בעזר, במגן, הוא כל כך חזק. ואחת הסיבות, שבגללה זה מזכיר את מלחמת יום כיפור, זה ישראל בטח בהשם עזרם ומגינם. אני זוכר כילד,
היה איזה סטיקר למכוניות, אז עוד לא היו הרבה סטיקרים למדבקות למכוניות, זה לא היה כל כך נפוץ, אבל היו, הוציאו, אני זוכר, לא יודע איך פה, הוא התגלגל אליי, מדבקה קטנה שישראל בטח באשם, אבא שלי אז ירד אולי לוחם, או לארצה כמה שנים לפני, כעולה חדש, עוד לא היה, הוא לא יכול להילחם, לא עבר הכשרה, אבל מיד בעקבות המלחמה ירד לסיני ולמצרים, לתמוך בחיילים, ללוות אותם, להיות איתם, לאחר הקרבות הקשים, ואני זוכר את המדבקה הזו שהייתה גם בבית, והסתובבה במקומות שונים, וישראל בטח באשם, ואני מרגיש שיש כאן משהו במצוקה הזו, ובעקבות ההצלה, יש גם שבח, אבל זה שבח, שהוא שבח הייתי קורא לו שבח מתון, ולמה שבח מתון? כי בעצם שבח זה האדם שפונה לקדוש ברוך, ובבית ב' הפנייה היחידה לקדוש ברוך הוא היא פסוק י' ח' אנחנו נברך יה מעתה ועד עולם הללויה. מה קורה לפני כן? לפני כן אני מדמיין לעצמי כהן משוח מלחמה עם תפקיד אחרי הקרב, לא רק לפניו. יש כהן משוח מלחמה שתפקידו על פי המצווה בפרשת כי תצא והרמב״ם ואחרים שמרחיבים בעניין, המשנה בסוטה מרחיבה מאוד בעניין, תפקיד כהן משוח מלחמה הוא לעודד את העם לפני צאתם למלחמה, לקראת המלחמה. אבל, אני אומר לעצמי רק רגע, וכשחוזרים משדה הקרב, עדיין צריך מישהו שייתן תמיכה רוחנית, זקוקים לזה. ואני מדמיין לעצמי את פסוקים י' ב' והלאה, שאותם אומר כהן משוח המלחמה ללוחמים ששבו משדה הקרב. הוא אומר, השם זכרנו. לזכור זה לפקוד, רק לזכור בשכל הוא זוכר, אלא לזכור ולפעול בעקבות הזיכרון. וחלק גדול מפסוקי זיכרונות של ראש השנה קשורים לזיכרון ופעולה. אז השם זכרנו והצילנו בעצם, יברך. איזה זמן זה זכרנו? זכרנו זה עבר. השם זכרנו בקרב והצילנו, ועכשיו אומר המשורר, יברך. כהן משוח מלחמה, הוא מברך את העם, הוא אומר, יברך את בית ישראל, שהשם יברך אותנו, אנחנו זקוקים לברכה, גם אם ניצחנו במלחמה, עדיין זקוקים לברכה, אז יברך את בית ישראל, יברך את בית אהרון, יברך יראי השם, הקטנים עם הגדולים, הקטנים שבבית, הגדולים שבשדה הקרב, יוסף השם עליכם, עליכם ועל בניכם, הברכה של יוסף על השם עליכם, היא צורך בעקבות המלחמה, גם אם היה ניצחון, יכול להיות שאיבדנו אנשים. אז יוסף השם עליכם, עליכם ועל בניכם, ברוכים אתם להשם. הברוכים אתם להשם נראה שהוא מקדם את פניהם, הם באים אליו, והוא אומר, ברוכים אתם להשם, עושה שמיים וארץ. השמיים, שמיים להשם, ואז אתה לבני אדם. וכאן בפסוק י' ז' הוא לרגע משתהה, ואם עד עכשיו הוא היה במקום של לקבל את פניהם, לברך אותם, לברך את עם ישראל, הוא בכאב אומר, לא המתים יהללויה, ולא כל יהודי דומה. המתים, מי שירד אל הקבר לא יברך את השם. אבל אנחנו שניצלנו, יש לנו אחריות. אנחנו שניצלנו, יש לנו משימה, נברך יה מעתה ועד עולם, הללויה. יש אחריות כבדת משקל. על הניצולים. כך אומר להם אותו כהן משוח מלחמה שאני מדמיין לעצמי שמדבר איתם בעקבות המלחמה. הוא מברך אותם, הוא מברך את העם. יוסף השם עליכם, ברוכים אתם להשם, השבים מן המערכה. אבל יש כאלה שלא שבו. הם כבר לא יעללו את השם, אבל לנו יש אחריות להודות ולהלל. והמזמור הזה אני רואה אותו כמזמור שהוא מזמור של תהליך, של סיפור. של סיפור שמתחיל בזעקה, לעולנו השם לעולנו, כלי שבחת אין כבוד, השם הצילנו, השם זכר אותנו, ועכשיו מתפללים שהוא גם יברך מפה והלאה. אז זו הצעה להבנה של מזמור קופטט וו. נעבור למזמור קופטט זין. מזמור קופטט זין, במידה מסוימת, דומה מאוד למזמור קופטט וו. שני בתים, שאחד אנחנו אומרים ועל אחד מדלגים לפעמים. אבל בואו נראה את שני פסוקי הפתיחה. שני פסוקי הפתיחה על מזמור קופטט זין הם. אהבתי, כי ישמע אדוני את קולי תחנוני, כי איתה אוזנו לי, ובימי אקרא. אומר כאן המשורר,
ושימו לב שעברנו ללשון יחיד, אהבתי, אני, קולי, תחנוני, ובימי אקרא, זה לשון יחיד, בשונה ממזמור קט"ו, שהיה לשון רבים, לא לנו השם, לא לנו היה מזמור, השם זכרנו, לשון רבים, אנחנו נברך יה במזמור קט"ו, שגם הוא לשון רבים, מזמור קט"ו והיה לשון רבים. מזמור קט"ז פותח עכשיו יחיד הפונה אל השם. והוא אומר, השם שמע את קולי, הוא שמע את החנוני, הוא איתה את אוזנו לי, ובימי אקרא. אני אקרא אל השם בימי. מה עם הימים האלו לשון רבים? אומר לנו רשי, ימי לשון רבים, לא עובד את רשי על הדף אצלכם, אבל מופיע כאן במצגת, ובימי אקרא, בימי צרתי אקראנו, ובימי גאולתי אשבחנו. וההצעה הזו של רשי היא קריאה מאוד מאוד מדויקת של המשך המזמור. שהרי המזמור ממשיך לבית א' ובית ב', ובכל בית מצינו ובשם השם אקרא. בבית ב' זה אפילו פעמיים, ציינתי רק את הראשון. יש שני ימים של קריאה. יש יום של קריאה בעת צרה, יש קריאה להצלה, ויש בימי גאולה קריאה של שבח. והמזמור שלנו, בדומה למזמור הקודם, בנו משני בתים, שהבית הראשון מתאר את המצוקה, והבית השני הוא בעקבות ההצלה. הבית הראשון כאן מתאר מצוקה אישית, בשונה מהבית המזמור הקודם, שבו הבית הראשון תאר מצוקה לאומית ומצוקה רוחנית. וכך גם אצלנו בית ב' מתאר הודעה ושבח אישיים ולא לאומיים. שלא כמו הבית הקודם, שמישהו שפנה אל הכלל. אז אבא וניגש למזמור הזה, וננסה להבין אותו, בית ראשון, ואז בית שני, מהי המצוקה האישית, מהי ההודעה להצלה. ניגש לבית הראשון, וננסה להבין אותו, אותו בית שלו אנחנו מדלגים בראשי חודשים, כל המועד פסח וכולי. אומר המשורר בבית א', עפפוני חבלי מוות. ומצרי שאול מצאוני, צרה ויגון אמצא, ובשם אדוני אקרא, ענה אדוני מלאתה נפשי. יש כאן את התיאור של החבלי מוות שעופפים אותו מכל עבר, ואת הזעקה אל השם, ענה השם מלאתה נפשי. זה היה בשם השם אקרא של המצוקה. ואומר המשורר, חנון אדוני, וצדיק, ואלוהינו מרחם, שומר פתאים אדוני, דלותי ולי הושיע. הוא פתאום, אחרי הזעקה להשם, הוא אולי מהרהר בליבו ואומר, אני יודע למה אני פונה אליו, כי הוא חנון והוא צדיק והוא מרחם, והוא שומר פתאים השם, דלותי, אני במצב של דלות ולי הושיע, הוא יושיע אותי משם. אז פסוקים איבה נראים בעיניי כאיזשהו שיח פרק, של המשורר עם עצמו, הוא מנמק לעצמו את הפנייה אל הקדוש ברוך הוא. גם פסוק ז' זו איזושהי פנייה פנימית. שובי נפשי למנוחייכי, כי אדוני גמל עלייכי. כלומר, שובי נפשי למנוחתך, כי השם גמל עלייך. המנוחייכי ועלייכי זה סגנון שירי שאנחנו מוצאים בכמה וכמה מקומות. אז כאן, אני שומע את המשורר בא ומנסה להסדיר את נשימתו אחרי מאמץ גדול, אחרי הלחימה שם בשדה הקרב. השם שמע את קולו, את החנוניו, השם איתה את אוזנו אליו. ועכשיו הוא אומר לעצמו, שובי נפשי למנוחייכי. זהו, הנפש שלי, תחזרי למנוחה מתוך הסערה שהיית בה. יש שם גמר עלייכי. זה לא נשמע, שובי נפשי למנוחייכי לא נשמע כאילו לאחר החיים? אבל הוא חי פה, הוא מדבר, הוא רוצה להתהלך בארצות החיים, או כמו שהוא אמר בפסוק ת' ינוח בשלום על משכבו, זה מזכיר לי. כן, אבל אני מרגיש שהפנייה אל הנפש של עצמו היא דווקא למנוחה, זה כמו, יש תפילה נפלאה שכל כך מוכרת לנו, אבל צריך להבין את ההקשר שלה, שלא בתפילה, אלא במקור. ויהי בנסוע אהרון ויאמר משה, קומה השם ויפוץ אויביך ונוס ומשנאיך מפניך. זו תפילה לפני היציאה לקרב.
שם במדבר פרק י' כשמשה אומר את התפילה הזו, עם ישראל עומד לצאת לארץ ישראל. 11 יום מחורב צריכים להגיע לארץ ולכבוש אותה, להילחם. אז ויהי בנסוע ארון, כשארון הברית נוסע, ביום שקומה השם ויפוצו אויביך וינוסו משנאיך מפניך, תחשבו על המילים, זו תפילה לפני יציאה לקרב. הפסוק הבא הוא, ובנוכו יאמר, שובה השם רבבות אלפי ישראל. אנחנו אומרים את ובנוכו יאמר כשמחזירים את ספר התורה לארון הקודש, כשספר התורה הולך לנוח בארון הקודש. אבל ובנוכו יאמר זו התפילה לאחר המלחמה. ובנוכו, כשהם ינוחו מהמלחמה, מה הוא יאמר אז בעתיד? שובה השם רבבות אלפי ישראל. התשובה זה בשובה ונחתי ושעון. תשובה זה להשיב את, על רבבות אלפי ישראל את כל הלוחמים. וגם פה, שובי נפשי למנוחייך. זה תחזרי למנוחתך. הוא פונה לנפש עצמו, הוא צריך להירגע עכשיו. כי השם גמל עלייך, אם זה מישהו שמת, אז השם לא גמל עליו, הוא מת. אבל השם גמל עלייך, אז תרגעי עכשיו. כי חילצת נפשי ממוות, את עיני מדמעה, את רגלי מדחי, דחי זו נפילה. אז השם חילצת אותי, והוא מפרט פה את הנפש, את העין, את הרגל. ואז במבט קדימה הוא אומר, אתהלך לפני אדוני בארצות החיים. האמנתי, כי אדבר, אני עניתי מאוד, אני אמרתי וחופזי, כל האדם כוזב. כאן בפסוקים, הוא בא ומתאר את הרגשות שהיו לו אז. אז אני האמנתי, כשהייתי בקרב, האמנתי שמה? שאני עוד אדבר, אדבר כנראה לפני השם, בהקבלה לפסוק ת', להתהלך לפני השם. אני האמנתי אז שאני אתהלך לפני השם בארצות החיים, האמנתי שאני אדבר לפני השם. אני עניתי מאוד, הייתי בעוני גדול, בשבר גדול. אני אז אמרתי בחופשי, כשהייתי בחיפזון של שדה הקרב, אמרתי, כל האדם כוזב, אי אפשר לסמוך על בני אדם. רק על הקדוש ברוך הוא אני סומך. תמיד. התיאור הזה של המצוקה, לקראת סופו הוא מזכיר את הביטוי, התהלך לפני השם בארצות החיים. וכאן אני הרחבה כלילה על ההתהלך לפני השם, ארבעה פירושים שונים, מאוד מעניינים. הפירוש הראשון של המלבים אומר, התהלך לפני השם כצדיקים המתהלכים לפני השם. יש כאן איזושהי ציפייה להתהלכות של צדיק, משהו באמת רוחני וגבוה. ההסבר השני, הרד"ק, אומר, עוד התהלך לפני השם בארץ ישראל ששכינתו שם. כלומר, התהלך לפני השם בארצות החיים, זה לא להתהלך לפני השם באיזה מובן רוחני, אלא זה בארץ ישראל, מקום של רוחניות, במקום של השראת שכינה. אני אמרתי אז, בזמן הקרב, שאולי היה מחוץ לגבולות הארץ, אמרתי, אני אתהלך לפני השם בארצות החיים בארץ ישראל. אבן עזרא כותב, אתהלך, בעבור שהזכיר רגליי, אומר לפני כן את רגלי מדחי, אמר יתהלך בארצות החיים שהם על פני הארץ ולא תחתיה. כלומר כאן הוא בא ואומר, אני אתהלך לפני השם, אני אחיה. אתהלך לפני השם בארצות החיים, אני אחיה. לא צריך את הצדיקות לחיות כצדיק לפני השם. לא עניין של ארץ ישראל אפילו, סתם, אני אחיה. וההסבר האחרון, ילקוט שמעון, היא מאוד מעניין. אמר רב יהודה זה מקום שווקים. מה זאת אומרת זה מקום שווקים? אני מבין את הרד"ק שאומר, תלך לפני השם בארצות החיים, זה ארץ ישראל? אבל מה זאת אומרת בארצות החיים זה מקום שווקים? אני חושב שרב יהודה הוא הכי ריאלי פה, מכולם. אדם רוצה לחזור לשגרה, למקום שווקים, לשוק. ללכת לקנות משהו לשבת, לקנות איזה משהו טעים לעצמו, מתנה לאשתו, מקום שווקים. זה מה שהוא רוצה. הוא רוצה גם להתהלך לפני השם בארץ ישראל, הוא רוצה גם כצדיקים שמתהלכים ברוחניות לפני השם. אבל הדבר הכי פשוט הוא, כהמשך לאבן עזרא שאומר, תלך לפני השם שאני אחיה, אומר רב יהודה בלקוט שמעון, מה זאת אומרת שאני אחיה? אני אחיה את החיים הפשוטים, הנורמליים, הטבעיים, לא, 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 לא שואף לשום דבר גבוה, אלא מקום שווקים. כך זועק אותו אדם בזמן המצוקה האישית שלו, כשאפפו אותו חבלי מוות ומצרי שאול מצאו. מתוך אותה מצוקה אישית, עובר עכשיו אל ההודעה.
אני חושבת שהמזמור הזה, סליחה, אני חושבת שהמון המון תקווה פה יש פה. גם אני עניתי מאוד, ואחר כך דלותי ולי יושיה, זה מזכיר לי מאוד את תמיד שיש לנו מצב קשה קריטי, ואחרי זה יש אור. אחרי השורה הקמנו את מדינת ישראל. כל המקומות האלה, זה מראה לנו שיש תקווה ואסור לאבד אותה. נפלא, נפלא. אני חושב שרואים פה, כמו שאת אומרת, אופטימיות גדולה, שגם בתוך הצרה אומרת דלות, דלותי ולי הושיעה. חנון השם וצדיק ולא אין מרחם. יחד עם זו, העם שורה גם ריאלי. במזמור הקודם הוא אמר, לא המתים יעללויה ולא כל עודי דומה. ואנחנו מברכיה. כלומר, יש כאן משבר, יש כאן קושי, יש מצוקה קשה ביותר. אבל יש אופטימיות שכעם ננצל, ויש תקווה גדולה גם אישית שהוא ינצל, והוא כן ניצל, והוא עכשיו בא להודות להשם. אז לקחת אותנו מרים גם למקום הלאומי של שואה ותקומה, שבהחלט אפשר להרגיש את זה ממש בין השיטין של המילים פה, של המשורר. ועכשיו המשורר רוצה להגיד תודה. מה אשיב לאדוני? כל תגמולו היא עליי. כל התגמול שלי עליי, כלומר, כל התגמול שלו עליי, עליי אני מחויב לגמול לו, לקדוש ברוך הוא. כיצד אני עושה זאת? כוס ישועות אשא, ובשם אדוני אקרא, נדרי לאדוני השלם נגדנה לכל עמו. אני מרים כוס לחיים, כוס ישועות זה כוס לחיים. ובשם השם אקרא, אמרנו שיש שתי קריאות בשם השם, ובימי אקרא, גם כמו שאמר רש"י ביום של המצוקה, קראתי, אבל אז קראתי, ענה השם על תן נפשי. ועכשיו, כשיש הצלה, אז מה קריאה? נדרי להשם השלם, נגדנה לכל עמו. אני הולך לשלם את הנדר שנדרתי, נגד כל עמו, אל מול כל העם אני אשלם את אותו נדר שנדרתי. אבל פה, פסוק תתוו, אני שומע פתאום איזשהו היסוס, עצירה, חזרה לרגע לאחור. יקר בעיני אדוני המוותה לחסידיו. יקר זה קשה, קשה בעיני השם המוות של חסידיו. יש כאלה שמתו, אני ניצלתי. קשה בעיני השם המוות שלנו. ענה השם כי אני עבדך. הוא עכשיו פונה כעבד אל השם, כי הוא ניצל ויש כאלה שלא. אני עבדך בין אמתך. פיתחת למוסרה, אתה פיתחת את המוסרות שלי, את מה שאסר אותי, מה שקבל אותי. ולכן אני רוצה לסבוח זבח תודה לך, לסבוח זבח תודה. ובשם אדוני אקרא, שוב קורא בשם השם. נדרי לאדוני ישלם נגדנה לכל עמו. רגע, ראינו את הפסוק וחצי האלו, מוקדם יותר. אותם פסוק וחצי של כאן, פסוק י' ג', ובשם השם אקרא, נדרי ישלם נגדנה לכל עמו, חוזר גם כאן, בי' ז' י' ח', ובשם השם אקרא, נדרי לשם השם נגדנה לכל עמו. למה פעמיים? אני חושב שמה שמבדיל בין הפעמיים זה המקום והמהות. אני חושב שהמקום הראשון זה אדם שעושה קידוש בבית כנסת, או קידוש בבית כשהוא ניצל. קידוש למשפחה, לחברים, עושה להם קידוש. כוס ישועות אשא ושם השם אקרא. והשני זה זבח תודה, זה בבית המקדש. הוא הולך לבית המקדש להקריב קורבן תודה. אז בשניהם, בשם השם אקרא, קריאה בשם השם זה לפרסם את שם השם בעולם. כי אברהם שהביא בן שם מזבח ויקרא בשם השם. אז הוא בונה מזבח וקורא בשם השם, והמשורר שלנו מרים כוס ישועות בפסוק י' ג' בבית או בבית כנסת. ובפסוק י' ח' הוא משלם את הנדר להשם, את הזבח תודה, שבו הוא קורא בשם השם. אז יש כאן את המעגל היותר משפחתי וקהילתי, ואז יש את המעגל היותר לאומי בבית המקדש. וכאן יש רעיון נפלא של הנציב. הרעיון של הנציב מופיע אצלכם על הדף וגם כאן בפניכם, לא נקרא אותו כרגע, אני פשוט אומר אותו, שווה לראות אותו בפנים. אומר הנציב שבפסוקים י' ז' י' ח' י' ת' יש שני מהלכים שמתרחשים בבית המקדש בירושלים. לך אזבח זבח תודה, זה בין האדם לקדוש ברוך הוא. נכנס לעזרה, ניגש אל הכהן, מביא לו את הקורבן, הכהן מקריב, האדם אומר את תפילת הלב שלו שם אל מול המקדש, את זבח התודה. ובשם השם אקרא,
זו לא תפילה אישית, זה פרסום לאחרים. אומר הנציב, כיצד הוא מפרסם לאחרים? כיוון שקורבן תודה הוא קורבן שלמים, ובתוך שלמים יש שני סוגי קורבנות. יש שלמי נדר ונדבה ושלמי תודה. שלמי תודה יש לו דין מיוחד שצריך להביא 40 לחמים, וצריך לסיים את אכילתם בזמן קצר, לעומת שלמי נדר ונדבה שיש פחות לחמים ויותר זמן לאכול. שלמים זה שני ימים ולילה אחד. כן, אז אומר הנציב, למה יש זמן קצר וריבוי של לחם? כי אז אותו אדם שהביא את הקורבן, יוצא עכשיו לירושלים, והוא אוכל את הקורבן, אפשר לאכול אותו בכל רחבי ירושלים, את קורבן השלמים, או של קודשים קלים, מחלים בכל העיר, והוא נמצא שם עם בשר, ועם 40 לחמים, הייתי אומר 40 לחמניות בלשוננו, ומישהו צריך לגמור את זה מהר מאוד, שלא יהיה פיגול, שלא יהיה נותר. אז הוא מהר קורא לאנשים, ואומר, בואו, בואו, מי רוצה להצטרף? אנשים מצטרפים, בואו, סעודת מצווה, הוא לא תגיד, מה, למה הבאת הקורבן תודה? הוא אומר, בשם השם אקרא, אני אספר לכם, מה קרה לי? הייתי בצרה כזו וכזו, וניצלתי, ותודה לקדוש ברוך הוא שהציל אותי. אומר הנציב, רגע, יש פה שתי התרחשויות. יש את האדם מול אלוקים, יש את האדם עם החבורה שמצטרפת אליו לקורבן התודה. האדם מול אלוקים, זו הודעה אינטימית, זה הטור הימני של פסוקים י' ז', י' ח', י' ת'. ואילו פרסומי ניסה, שהוא מפרסם לאחרים, זה הטור השמאלי של י' ז' י' ח' י' ת'. אם נקרא את שני הטורים עכשיו, על פי הצעתו של הנציב, יוצא דבר מקסים. לך אסבח זבח תודה, זה לך השם. וגם בשם השם אקרא לכל הציבור. נדריי האישיים להשם השלם, הבאתי את הקורבן, ביני לקדוש ברוך הוא. נגדנה לכל עמו, זה הקריאה בשם השם. בחצרות בית השם, זה בתוך בית המקדש, שם הקרבתי את הקורבן, ובתוככי ירושלים נאכל הקורבן. קורבן נאכל בכל העיר עם כולם, הללויה. אז הנציב פה מחלק בצורה כל כך יפה את ההתרחשות בבית המקדש, לשני טורים, לשתי התרחשויות. האחת, האמירה האינטימית של אדם מול אלוקים. השנייה, פרסומי ניסה של קורבן תודה, בואו כולם לאכול מהבשר, לאכול מהלחם שלא יהיה נותר, והוא מספר להם מה קרה לו. אם נמשיך את הרעיון של הנציב לעוד פרט אחד שמבדיל בין טור ימין לטור שמאל, נפתור בעיה שלנו בתחילת השיעור. אמרנו שמזמור קט"ז, כחלק מהרצף של קי"ג וקי"ד וקט"ו וקט"ז וקי"ז, זה מזמור של הלל. אבל יש זבח תודה, תודה על הצלה שלי, לא הלל כללי. מה ההבחנה פה? נשים לב שבפסוק י"ז בחצי הראשון יש תודה, ואילו בפסוק י"ט בחצי השני יש הלל. כאן יש תודה, וכאן יש הלל. אני אפילו אסמן אותם פה באיזשהו ריבוע שזה יבלוט כאן. אז יש כאן הלל לעומת תודה. דיברנו בתחילת השיעור על הלל והודעה, זה דברים שונים. האדם הפרטי הניצב מול השם אומר תודה שהצלת אותי. אבל כשהוא פונה לציבור בתוככי ירושלים, אנשים שלא מכירים אותו, שהצטרפו לסעודת מצווה, הם יהללו את השם, הם לא יגידו תודה להשם, הם לא ניצלו, הם מהללים. שמענו שהשם עשה נס ליהודי היקר שהגיע עכשיו לירושלים, איזה נס מדהים עשה לו השם. זאת לא הודעה, זה הלל, זה עמידה מרחוק. בשפה של הרב סולובייצ'יק מקודם, מי שנמצא מקרוב לאירוע, הוא קרוב לאירוע כי הוא חווה את ההצלה, הוא אומר תודה. מי שנמצא מרחוק, כי הוא זמן לסעודת המצווה, והוא שמח מאוד להשתתף בה, הוא לא מודה להשם, הוא מהלל את השם. ואז יוצא שהחצי הזה של המזמור שלנו של קט"ז, החצי השני, הוא בתוך רצף של הלל, אבל הוא אמירה של תודה. תודה מצד הניצול, והלל מצד הסביבה, האחרים, שבאים להצטרף לשמחה שלו. ויש כאן משהו מורכב, אני חושב שהמורכבות הזו, היא הכרחית. כלומר, לקחת סכין החריפתה ולבקע את הלל, לומר, חמישה מזמורי הלל, הלל, מזמור אחד של תודה, זה חד מדי בחיים. החיים מורכבים יותר, ברגשות שלהם.
ואני חושב שבאמת זה מה שמתרחש כאן, שיש כאן תהליך מהלל להודעה, וזה תהליך שיש לו את השלב האפור, שהוא גם וגם, וזה המקום שבו אנחנו נמצאים כרגע כאן בסוף מזמור קופתת זין, בגם וגם של, של העניין. שיש פה גם תודה וגם הלל שמעורבבים זה בתוך זה. העולה מכאן הוא, אם נתקדם לרגע שנייה, נסכם, אם נתקדם לשלב הבא, ולסכם את ליבת הלל. ראינו תחילת קופתת ו' בצעקת הכאב, את קופיות ז' הללו את השם כל גויים, שבחו כל האומים. מה התהליך שמתרחש פה? יש כאן שני מזמורים שמתארים, אם הייתי לוקח את מלחמת יום כיפור כדוגמה, אפשר לקחת חוויות אחרות, ציבוריות, אישיות, לאומיות, אבל אני חושב שכאן מדובר על חוויה לאומית, שבה יש לנו על כל צרה וצרה שלא תבוא עליהן, ולך שנגאלים אומרים אותו על גאולתם. יש פסוקים לומר בזמן הצרה, ומה שיש לנו כאן זה שבזמן הצרה, קופתתוו, שהוא מזמור לאומי, לא לנו השם לא לנו, למה אמרו הגויים האלוהים ואלוהים בשמיים כל שחף את עשה ועצבים כסף וזהב, את זה אומרים בזמן צרה. כשיהודי במצוקה, הוא יכול לפתוח את תהילים, לפתוח את מזמור קופתתוו, ולומר רק את החצי הראשון של קופתתוו, וזה מאוד הולם, מצוקה לאומית. וכשנגלים מהמצוקה הלאומית, אומרים, השם זכרנו לשון רבים, ואנחנו נברך יא. אבל כשיש מצוקה לאומית, גם כל פרט ופרט הוא ברמה כלשהי של מצוקה, בתוך המצוקה הלאומית, יש גם מצוקה אישית, זה מזמור קופתת זין, שהוא הולך במקביל לקופתת וו, כי הלאומי והאישי מעורבבים זה בתוך זה. אז מי שבמצוקה האישית אומר, אף אפוא נכב לי מוות, מצרי שאול מצאוני, עצרה ויגון נמצא, ואני, השם ישמע את קולי תחנוני, אני סומך עליו, אבל קשה לי, ואני מתפלל. בשם השם יקרא, ענה השם עלתה נפשי, זו הקריאה בשם השם. וכשהוא נגאל, הוא שוב קורא בשם השם, אבל הקריאה בשם השם עכשיו, זה דרי להשם השלם, נגדנה לכל עמו, לפרסם את הנס, את הנס לכולם, לך אסבך זבח תודה. ואז מגיע קופיות זין. וקופית זין אומר, אחרי שחווינו בתוכנו, ברמה האישית והלאומית, את המצוקה ואת ההצלה, עכשיו אפשר לפנות לגויים. ולומר להם, גם אתם, אתם תהללו, אתם לא מודים, זה, אנחנו ניצלנו. אבל אתם שמסתכלים לצד דבורים, מה עשה לנו השם, אלו ניסים? הללו את השם כל גויים, שבחו כל האומים, כי גבר עלינו חסדו, ואמת השם לעולם הללויה. אנחנו פונים לגויים, אין חילול השם, אין כבר את כל החששות שראינו מקודם בנביאים ובסיפורי התנך כולו על החששות של חילול השם, עכשיו יש קידוש השם גדול. המזמורים האלו, קופתת ו' ועד קופיות ז', על פי דעתו של חזקיה, הוא מסגר אותם, הוא נתן לנו את המסגרת פה, מתחילת קופתת ו' לקופיות ז', הוא תיאר את זה כסיפור של ירידתם של הצדיקים מכבשן האש, ועלייתם ממנו. אנחנו תיארנו את זה כהתרחשות אחרת, אבל זה מתאים לכל התרחשות כזו של חנוכה, היוונים מתמים את בית המקדש, יש חילול השם נורא, וכשהמכבים זוכים לנצח אחרי 3 שנים, תכבוש מחדש את ירושלים, מתאר את המקדש, הללו את השם כל גויים, גבר עלינו חסדו. אז למה הגויים צריכים לשבח על זה שהוא גבר עלינו חסדו? שהם יראו את ישועת השם והתפעלו, התפעלו מהנס שהוא עשה לנו. עכשיו, מדובר פה כנראה על איזשהו נס גדול, תראי, זה אחרי קריאת ים סוף, הגויים באמת נבהלו, ואמרו, אוי, זה גדול לאלוקי ישראל, כך אמר יתרו, כך אמרה רחב, הגויים אמרו, אחרי הנס של קריאת ים סוף. אנחנו מקווים שהשם יעשה לנו ניסים גם בימינו, כניסים מהם, ונוכל לומר לגויים, לא רק ניצחנו אתכם, אלא גם תראו איך השם משגיח עלינו. עכשיו, כאן כמובן שזה מתאים לחנוכה, היום לחנוכה, כשאנחנו אומרים זמור כזה, אנחנו בעצם חווים את החוויה של אז. אנחנו נכנסים לתוך החוויה של הצרה שהייתה אז, שאז מתתיהו ובניו אמרו לא לנו, השם לא לנו, למה יאמרו הגויים מעיני אלוהים? איך הם מכניסים צלם להיכל? עצבם כסף וזהב מעשה ידי אדם? כך אמרו מתתיהו ובניו. וברמה אישית שצאו לקרב, הם התפללו עפפו מחבלי מוות, היוונים מפה ויוונים משם והפילים שלהם, ואנחנו בצרה גדולה, אנא השם מלטה נפשי. וכשהם נגלו, ואמרו את הטור השמאלי, אמרו, השם זכרנו, יברך, אנחנו ברכיה, מה השיב להשם, הביאו זבח תודה במקדש.
אז זה התהליך שבכל חג של הצלה, חנוכה, פורים, היה צריך לומר, אין לנו הלל בפורים, כי קריאת המגילה זה במקום, או זה נס בחוץ לארץ, בפסח, בסוכות שמתאר יותר אולי את חלק מתהליך יציאת מצרים והניסים של המדבר, של ענני הכבוד במדבר, שם יש, אנחנו חווים, או יום העצמאות, יום ירושלים, אנחנו חווים את החוויה הזו, מה הם הרגישו אז את הצרה ואת הגאולה. אבל בראש חודש למשל, למה אומרים הלל? כיוון שיש את הלל בסידור התפילה, אומרים טוב, ראש חודש, זמן שהגיע להלל את השם על ההתחדשות של הטבע, רוצים לומר את הלל, אבל יש שני חלקים לא רלוונטיים. לא רלוונטי לומר בראש חודש, כשאני רק בא לשבח את השם, בא לשבח אותו על התחדשות, הגיע ראש חודש, בואו נשבח אותו. האדם יאמר אז, לא לנו השם לא לנו, עפפו מחבלי מוות, זה לא קשור. אז מדלגים על החצי הראשון של קופתת ו', מדלגים על החצי הראשון של קופתת ז', הם לא רלוונטיים לראש חודש. אבל בחנוכה ברור שכן. עכשיו, אפשר לשאול לנו, אז מה עם חול המועד פסח? בשביל של פסח למה לא אומרים אותם? שם אני חושב שזה יותר הסבר הלכתי, והוא לא קשור למבנה של ההלל. חול המועד פסח הוא רמה אחרת מחול המועד סוכות, לא ניכנס לזה כרגע, אבל מסיבות הלכתיות לא אומרים אותו במלואו. כאן אנחנו חוזרים לגמרא ועומדים לחתום את השיעור. חכמים אומרים, נביאים שביניהם תקנו להם בישראל, שאומרים אותו את ההלל, על כל פרק ופרק. על כל פרק ופרק בעצם, זה הלל של חגי ניסים, אומרים אותו היום. הגיע בלוח השנה הפרק הזה של חנוכה, אומרים את זה. אבל גם תקנו שיאמרו את זה על כל צרה וצרה שלא תבוא עליהם לישראל, ולכשנגלים אומרים אותו על גאולתם. יש כאן הלל קיומי. הלל הוא לא רק לציון העבר. חכמים תקנו לישראל, שאם יש לכם צרה, תאמרו, כמו שאמר רב שטיינזלץ, תאמרו את פרקי הצרה של ההלל. כשתגאלו, תשלימו את ההלל, תאמרו את פרקי התודה של ההלל. ויש בזה עכשיו אמירה מאוד מאוד משמעותית ברמה הקיומית למקומו של ההלל. אם כן, אנחנו עומדים היום בחנוכה, וקבעו שמונת ימי חנוכה אלו גם להודות וגם להלל לשמחה הגדול. לשם השם, שלא יחס וחליל חילול השם בעולמו, אלא רק יתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא, על ידינו, ועל ידי זה הצלחת עם ישראל, בכל דבר ודבר. שאלות בבקשה. הרב, אני רוצה לענות לבן אדם שקודם שאל, למה צריכים הגויים להלל? התשובה שאני חשבתי עליה, שהגויים תכננו דברים רעים לעם ישראל, והם ראו שהשם הפר אותם. לכן שהם יהללו. נפלא. מה? נפלא, נפלא אני אומר, הסבר נפלא. תודה. עוד שאלות, הערות? אני חושב שבזאב, בפרק קופתת וב, לא המתים יהללויה ולא כל ירדי דומה, זה אני חושב יכול להיות גם סיבה. למה שהשם יעזור לנו, יברך אותנו? כי רק החיים יכולים להלל את השם, המתים לא יכולים להלל. יפה, אפשר להבין גם ככה, מצוין. טוב, אז שיהיה לכולנו חג שמח, להלל ולהודות לשמך הגדול. תודה.